לכם וערב טוב מירושלים. אנחנו ברגעי ההכרעה לקראת מחר, תאריך היעד אותו הציב ראש הממשלה נתניהו ליישום תוכנית החלת הריבונות, והרבה סימני שאלה עוד נותרו סביב המתווה הסופי של התוכנית. בהתיישבות מתגברים קולות המחאה נגד המתווה המוצע, וברמאללה אנחנו מפרסמים הערב לראשונה, צפוי יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן להכריז כי יתפטר אם ממשלת ישראל תתקדם עם הסיפוח. מיד נהיה עם הדיווחים של כתבנו במוקדים השונים, וגם נהיה עם כל עדכוני התחלואה בקורונה. אבל לפני הכל, אנחנו רוצים להביא קטע מתחקיר שנשדר בהמשך המהדורה. ארגון שמאל קיצוני בשם עומדים ביחד מנסה לטרפד את תוכנית החלת הריבונות במסווה של מחאה חברתית. תחקירן שלנו הצליח להסתנן אל מאחורי הקלעים של הארגון. הנה קטע מתוך הכתבה. אנחנו נכריז שכשהתקציב מגיע לכנסת לקריאה שנייה ושלישית, זה יקרה בסוף אוגוסט, עד 22 באוגוסט, אנחנו נטיל מצור על הכנסת, מצור גדול על ירושלים. קבלו את אורי ולטמן, חבר בהנהגת ארגון השמאל הרדיקלי, עומדים ביחד. בתדרוך לפעילים, מצטרפים חדשים למחאה כנגד הממשלה. בכל ההפגנות האלה אנחנו בקואליציה רחבה, שכללה למשל גם את ארגוני העצמאים. אנשים שמחה דפוסי ההצבעה שלהם הם מצביעי ליכוד או ישראל ביתנו, אבל להפגנות האלה הם הלכו איתנו. תחקירן שלנו הצליח להיכנס לתדרוך של ולטמן. הווידאו הזה מאפשר לנו הצצה נדירה וחשיפה של שיטות הפעולה של תנועת השמאל הרדיקלי עומדים ביחד. הם חתמו על האיבנט בפייסבוק שהזמין להפגנות של השני במאי, תחת הכותרת העם נגד המנותקים, הפגנות שהטקסט שלהם גם דיבר על הסיפוח אפילו. יום הזעם הם מכנים את היום, בדומה לביטוי שגור אצל הפלסטינים, שנערכים לעימותים עם כוחות צה"ל. כן, כאמור, התחקיר המלא ישודר בהמשך המהדורה. עכשיו אנחנו עם הכותרת הבאה. יושב ראש הרשות הפלסטינית, אבו מאזן, צפוי להכריז כי יתפטר אם תוכנית החלת הריבונות תצא לפועל כמתוכנן. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, פרסום ראשון שלך. ערב טוב. גורם פלסטיני מהשורה הראשונה, קרוב מאוד לאבו מאזן, אומר לנו לפני שעתיים, שבהנחה שישראל מכריזה על הסיפוח, חלקי או מלא, כל צעד בכיוון הזה, יכנס אבו מאזן מסיבת עיתונאים, יישא נאום אל העם הפלסטיני, ויאמר במהלך הנאום הזה שהרשות הפלסטינית, הפלסטינן אוטוריטי, הגיע לקץ דרכה, הוא מפרק אותה, הוא חדל לעמוד בראשה, הוא יוסיף לעמוד אך ורק ברשות אש"ף וברשות הפתח. אבו מאזן יישאר להתגורר ברמאללה, אבל בכך למעשה הוא מכריז על קץ עידן הרשות הפלסטינית. אבו מאזן עוד יודיע לנתניהו במהלך השידור, במהלך הנאום, הוא יודע לנתניהו שהוא מקציב לו בין שבועיים לשלושה כדי שיתארגן נתניהו לקבל את האחריות לכל העניינים האזרחיים הנוגעים לרשות הפלסטינית. בנאובו, כלומר, כמו שאמרת, הוא לא רק מתפטר, הוא גם מפרק, מפרק את הרשות הפלסטינית לחלוטין. זו התחלה של תקופה אחרת. אבו מאזן יאמר, אנחנו מחזירים את המצב כפי שהוא היה בין 67 ל-94, כלומר, טרם הקמת הרשות הפלסטינית. אבו מאזן יזכור במהלך נאומו את ההשתלשלות של התהליך המדיני, יאמר שהוא נכשל במציאת פרטנר ישראלי, יודע בכישלון להגיע לפתרון שתי המדינות, ובכך למעשה הוא מסיים תקופה ופותח תקופה חדשה שהיא לא נודעת. אבל בתקופה החדשה הזאת, האחריות כל כולה היא על ישראל. הווה אומר, אבו מאזן הוא לא יותר יושב ראש הרשות הפלסטינית. כן, כותרת מעניינת שלך, ואנחנו עוד נעסוק בעניין הזה בהרחבה. תודה רבה לך, ברוך. עכשיו אנחנו עם העניין הבא, שעות ספורות לתאריך היעד המקורי של החלת הריבונות. צפונית לחברון מתקיימת ערב עצרת מחאה של ראשי המתיישבים, תחת הכותרת אומרים לא לתוכנית טראמפ. יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, אנחנו עם העדכון שלך משם. יפעת. כן, ליטל, אני נמצאת כאן על גבעה 1013 קילומטר מחברון. הגבעה עצמה נבחרה בקפידה על ידי תנועת הריבונות, גרעין ההתיישבות של יהודה וגרעין ההתיישבות של שומרון, בכדי לומר דווקא לא לתוכנית של טראמפ. הגבעה נמצאת מן הסתם מחוץ לגבולות המפה הריבונית. איתי נמצאים כאן יהודה ושירה בן דוד. יהודה ורינת, סליחה, בן דוד. זוג צעיר שהתחתן לפני חודש. כן, קצת פחות אפילו מחודש, כן.
ואתם בעצם שייכים ל-30 המשפחות שמתכוונות להקים כאן את ביתם ביישוב חדש שיקרא מעלות חלחול. כן, ממש, אנחנו אחד מהמשפחות, יש גם עוד 30 משפחות, משפחות גם עם הרבה ילדים, משפחות בלי ילדים. אנחנו הנשואים נראה לי הכי צעירים פה שהצטרפנו לגרעין, אבל יש מכל קצווי הקשת, מקריית ארבע ומכל האזור. דיברתי איתך קודם והזכרת שאימא שלך הייתה כאן ושאלתי אותך אם היא לא פוחדת, והיא בעצם אמרה, אם תהיה אפשרות מחר אנחנו בונים לכם כאן בית. כן, ממש, אנחנו מצידנו, גם ההורים שלנו עברו את הדברים האלה, והם בעצמם, ההורים שלי הגיעו גם בעבר, אבל כן, אנחנו ממש מוכנים לבנות, ההורים שלנו תומכים בנו, וברגע שאנחנו עולים לקרקע, הם גם מצטרפים אלינו בעזרת השם לפחות לתמוך, ולא מפחדים, למה יש לנו לפחד, הצבא גם שומר עלינו, אז אין שום פחד באמת מהמקום פה, הפוך. מבחינת החלת הריבונות, מה אתה חושב כבחור צעיר, על המפה של טראמפ, איך היא תשפיע על החיים שלנו במידה ובאמת יוותרו על שטחים מיהודה ושומרון? כן, אז צריך להבין שבאמת כל התוכנית הזאת של טראמפ היא תוכנית שצריכה להיגנז. הריבונות הזאת זה איזושהי מלכודת דבש ששמו אותה כחלק מתוכנית טראמפ כדי שנקבל אותה, זה מלכודת שצריך פשוט לזרוק אותה, לגלגל אותה מכל המדרגות, את כל התוכנית כולה. הריבונות הזאת, קודם כל חוץ מזה שהיא ביחד עם התוכנית טראמפ, היא הולכת לחנוק פה את כל ההתיישבות. וזה דבר נוראי, ודאי שמייסדי הציונות, בן גוריון, הרצל ואחרים, כולם לא היו מוכנים בחיים לקבל את הדבר הנוראי הזה, גם אידיאולוגית, אבל גם ביטחונית הדבר הזה הוא לא נורמלי, כשנמצאים חונקים אותך מכל כיוון, אתה גם לא יכול להישאר פה, וכמו שבעצמם בתוכנית רשום, טראמפ רושם בתוכנית עצמה, והמתיישבים יחליטו מה הם רוצים לעשות, אם הם רוצים להישאר או שלא. אז אתם רוצים להישאר. תודה רבה לכם, ערב טוב. ליטל, אני מחזירה לך את השידור. תודה רבה לך, יפעת, מייצרת המחאה. ועכשיו אנחנו עוברים להתפשטות נגיף הקורונה. 714 בני אדם הובחנו כחולי קורונה ביממה החולפת, וזהו למעשה מספר החולים הגבוה ביותר ביממה מאז תחילת חודש אפריל. לצד זאת, גם מספר הבדיקות גדל, ואתמול נערכו למעלה מ-18,000 בדיקות. בבתי החולים מושפזים 228 חולים, מתוכם 24 מונשמים ו-46 חולים קשה. אמן מפרסם היום דוח שמציג נתונים מדאיגים על גידול בתחלואה בכמה ערים מרכזיות, ביניהן בית שאן ודימונה. ואנחנו עכשיו עם העדכון שלך, הלל ביטון רוזן כתבנו. כאמור, משרד הבריאות מוציא הודעה שככל הנראה יוטל סגר במספר ערים ברחבי הארץ. כן, אז משרד הבריאות באמת רוצה לבקש להטיל סגר נוסף. בנוסף, משרד הבריאות שוקל להעביר סמכויות למשרד הביטחון, שזה משהו שאנחנו יודעים שבני גנץ דרש אותו, וגם בזמנו נפתלי בנט ביקש שגם יקרה. למעשה יש תחושה שמשרד הבריאות פשוט מאבד אחיזה בהתפשטות נגיף הקורונה. את אמרת 714 נדבקים חדשים, זה רק 469 מאז חצות, ועוד היד נטויה ועוד צריכים להגיע בדיקות נוספות. רק כדי לסבר את האוזן, מיום ראשון, אנחנו היום ביום שלישי, 1,570 נדבקים חדשים בנגיף הקורונה, פחות משלושה ימים, זה יותר ממה שהיה בכל חודש מאי האחרון. אז באמת כרגע נגיף הקורונה פשוט נמצא בהתפרצות מחודשת, מניין נפטרים גם עולה ל-320. אשדוד מתחילת השבוע 150 נדבקים. מדובר פה באמת על מוקדי התפרצות מרכזיים, שעליהם באמת משרד הבריאות פשוט מבין את גודל המצוקה ואת הבעיה, ובאמת מבקש להכיל ולהטיל סגר על אזורים מסוימים. כשעוד עניין שאומר מפרסם אמן באותו דוח, שאם המצב ימשיך לא יהיה מנוס ולא יחלו הטיסות למעשה ב-1 באוגוסט. נכון, לא יחלו באמת הטיסות ב-1 לאוגוסט, זה כרגע נראה איזשהו תרחיש מאוד מאוד אופטימי, אבל כרגע, כמו שגם שר הביטחון בני גנץ אמר, וכמו גם שראש הממשלה ניסה ככה לרמוז בהקשר של ריבונות, אנחנו נמצאים על סף מצב חירום, בטח מצב חירום בריאותי. עוד דברים שהיו היום, בית המשפט השלום בתל אביב, שופט נדבק בקורונה בעקבות כך, 4 שופטים ועוד 5 עובדים בבית המשפט נכנסים לבידוד, 35 תלמידים וצוות הוראה בבית ספר באשדוד גם נכנסים שם לבידוד. וראש עיריית ביתר עילית מצטרף לעוד מספר השערים שאנחנו משוחחים איתם, ואומר, אנחנו מרגישים שאין שום שיתוף פעולה ממשרד הבריאות, אנחנו פשוט מרגישים שהמצב נמצא כרגע בידיים שלנו, ולקריאה הזאת בעצם משרד הבריאות סוג של בא ומגיב אליו, ואומר, לפני שנטיל סגר על מועצה מקומית, על עיר,
אנחנו נתייעץ עם אותו ראש מועצה או עירייה, לפני שנטיל את אותו סגר. זה ככה בא בעקבות חיכוכים ועימותים שהיו גם עם עיריית אלעד וגם עם ראשי ערים נוספים. כן, עלל, תודה רבה לך, אתה נשאר איתנו. אנחנו נשארים באותו עניין, בשירות התעסוקה מזהירים, משבר הקורונה מעצים את בעיות הצעירים בשוק העבודה, הם נעשים פחות פעילים כלכלית ועובדים במקצועות שחוזרים מהמשבר יותר לאט. ארץ צדוק, פרשן כלכלי, ערוץ 20, אנחנו עם העדכון שלך. כן, ליטל, ערב טוב. שירות התעסוקה מפרסם דוח מאוד מדאיג. בדוח הזה הוא מציין שנשים נפגעות יותר מגברים כלכלית במשבר הקורונה. צעירים עד גיל 34 נפגעים יותר מהאוכלוסייה הכללית, אבל האוכלוסייה הכי רגישה והכי פגיעה עד עכשיו הם צעירים עד גיל 24, בעצם מ-20 עד 24, שרק 20% מהם חזרו למעגל התעסוקה, 80% נשארים עדיין או מובטלים או בחל"ת. זה מיוחס לענפים שבהם הם מועסקים, מזון, הסעדה, אירועים וכולי. הדוח מדבר על השפעה ארוכת טווח, וזה אלמנט שהוא מאוד חשוב. צעירים, בעיקר בעלי השכלה נמוכה, שנמצאים בתקופות ארוכות של אבטלה בתחילת חייהם, התקשו למצוא בהמשך עבודה מכניסה ברמה יותר גבוהה, וגם הפנסיה שלהם תיפגע. אלה נתונים מאוד מדהיגים שצריך לטפל בהם כבר עכשיו. אם אנחנו מסתכלים על העולם, אז ארגון הבריאות העולמי אומר שאנחנו, המגפה עוד לא הגיעה לשלבים הקריטיים שלה והרע עוד לפנינו. וכשאנחנו מסתכלים על מדינות בעולם, אם נסתכל נגיד על ניו ג'רזי בארצות הברית, ביום חמישי היו אמורות להיפתח שם המסעדות, כנראה שהן לא ייפתחו, יישארו סגורות. איפשהו העולם הולך אחורה, גם במדינות נוספות הולכים לקראת יותר ויותר הגבלות, בדומה למה שקורה אצלנו. צריך לשים לב לדברים האלה, להתייחס אליהם ולפעול ומהר. אין ספק. עכשיו לתחקיר מיוחד של ערוץ 20, הצצה לפעילות ארגון השמאל הקיצוני עומדים ביחד, שתחת מסווה של מחאה חברתית מנסה לפעול נגד הממשלה, לטרפד את תוכנית החלת הריבונות ולהפיל את ממשלת הימין. תחקירן שלנו הוא חדר לארגון וחשף את שיטות הפעולות שלה. הנה כתבתו של הלל ביטון רוזן. אנחנו נכריז שכשהתקציב מגיע לכנסת לקריאה שנייה ושלישית, זה יקרה בסוף אוגוסט, עד 22 באוגוסט, אנחנו נטיל מצור על הכנסת, מצור גדול על ירושלים. קבלו את אורי ולטמן, חבר בהנהגת ארגון השמאל הרדיקלי, עומדים ביחד. בתדרוך לפעילים, מצטרפים חדשים למחאה כנגד הממשלה. בכל ההפגנות האלה אנחנו בקואליציה רחבה, שכללה למשל גם את ארגוני העצמאים, אנשים שמחד דפוסי ההצבעה שלהם מצביעי ליכוד או ישראל ביתנו, אבל להפגנות האלה הם הלכו איתנו. תחקירן שלנו הצליח להיכנס לתדרוך של ולטמן. הווידאו הזה מאפשר לנו הצצה נדירה וחשיפה של שיטות הפעולה של תנועת השמאל הרדיקלי עומדים ביחד. הם חתמו על האיבנט בפייסבוק שהזמין להפגנות בשני במאי, תחת הכותרת העם נגד המנותקים, הפגנות שהטקסט שלהם גם דיבר על הסיפוח אפילו. יום הזעם הם מכנים את היום, בדומה לביטוי שגור אצל הפלסטינים, שנערכים לעימותים עם כוחות צהל. כך נראה יום הזעם של עומדים ביחד בהפגנה מול משרד האוצר בירושלים. ביבי נתניהו, אתה מציג את עצמך כמנהיג דגול. לכאורה, עוד הפגנה חברתית. מנסים לשתף פעולה עם מאבק העצמאים ומשלבים איתם ידיים, אבל לא חושפים שהמטרה החשובה יותר מבחינתם היא פוליטית, להפיל ממשלת ימין. אין זו הפעם הראשונה שעומדים ביחד רוכבים על מצוקה חברתית. כך למשל בהפגנת יוצאי אתיופיה שהייתה לפני פחות משנה בעקבות הריגתו של סלומון טקה בידי שוטר. פעילים שלומדים ביחד לא רק שהשתתפו בהפגנה, אלא גם לקחו חלק מרכזי בארגון המחאה. נראה שעומדים ביחד שבו חבר ולטמן הוא ארגון שמאל קיצוני שרוכב על המצוקה של נפגעי הקורונה כדי לקדם אג'נדה פוליטית מובהקת נגד החלת הריבונות. בקרזות שהם מפרסמים לקראת יום הזעם מודגש הנושא הכלכלי-חברתי, אולם במסרים שהם שולחים לפעילים שהגיעו לידינו התמונה שונה.
כאן הם מפרטים את המטרה האמיתית נגד החלת הריבונות, כפי שנכתב במייל הזה שנשלח לפעילים שהם כורכים את הכל בסיפוח. עומדים ביחד לתנועה מרובת נושאים. אנחנו לא תנועה שעוסקת רק בנושא החברתי-כלכלי. אתה פגשת אותנו בהפגנה של הסיפוח, זה גם כן אג'נדה שמעניין אותו. בגלל זה אז יש פעילים שעומדים ביחד, שמתעסקים במאבק נגד הסיפוח. מארגנים פעילויות, מארגנים מחאות, מארגנים הפגנות וכך הלאה. יש פעילים שעומדים ביחד, שמשתתפים במאבק נגד הריסות בתים ביישובים הערביים. עכשיו, ליד כפר חיר בטוואטן בנגב, כפר לא מוכר, פעילים ממעגל הנגב שעומדים ביחד, מפגינים שם נגד תוכנית של קק"ל להרוס בתים. עומדים ביחד בתנועה מרובת נושאים. לכאורה מארגנים הפגנות חברתיות נגד הממשלה, חותרים להביא אליהם תומכי ימין, ואפילו מצליחים לעשות זאת לפעמים. כך זה נשמע בתדרוך של ולטמן. ובהפגנה בירושלים, באותו שני במאי, אחד מהאנשים שעלה לדבר זה יו"ר ועד הסוחרים בשוק מחנה יהודה. אגב, היה חתום על ההפגנה, ועד הסוחרים בשוק מחנה יהודה היה חלק מהשותפים להפגנה. איש ליכוד שעלה לנאום ואמר, נתניהו, אנחנו הצבענו בשבילך, שתדע לך שאותה היד שהעליתה אותך, ששמה מחל בקלפי, גם תוריד אותך. והוא עמד בהפגנה והביט ימינה ושמאלה וראה שלטים סגולים בעברית ובערבית שלומדים ביחד, וידע טוב מאוד אותם במקום. וזה לא הפריע לו. האיש הוא איש ליכוד. כשהדברים האלה הם דברים יכולים לקרות, הדברים האלה הם דברים אפשריים, לא רק יכולים לקרות באופן תיאורטי, הם למעשה כבר קרו וכבר קורים. ולטמן חיפאי התמודד למועצת העיר מטעם מפלגת חדש, היה עורך השבועון הקומוניסטי, מארגן ומשתתף בהפגנות של השמאל הקיצוני. כאן הוא נראה בהפגנה בחיפה לצד בכירי הרשימה המשותפת. הדעות של ולטמן קיצוניות. אלה דברים שאמר בעבר לתחקירנית של ארגון מידה. ישראל יותר סרבנית שלו מהחמאס. חמאס בהתנהלות שלה, כלפי הקהילה הבינלאומית, כלפי מה שהיא מוכנה לעשות, כלפי הצד הישראלי, מוכנה ללכת יותר רחוק משישראל מוכנה ללכת כלפי הפלסטינים. הסיסמה הזאת היא, במובנה המקובל, היא סיסמה שמבטאת נכונות להקרבה. אנשים שצועקים את הסיסמה הזאת בדרך כלל אומרים, אנחנו מוכנים לכך שתהיה הקמה של מדינה פלסטינית, אנחנו מוכנים לכך שיש שחרור לאומי לעם הפלסטיני, ואנחנו מוכנים להקריב מעצמנו. עומדים ביחד מציגה את עצמה כתנועה עממית. לטענתם, אין להם תרומות ענק מבעלי הון. הכוח שלנו זה באנשים. הכוח שלנו זה במתנדבים. אין אף מיליארדר שתומך בנו, ואין לנו ערוץ טלוויזיה פרטי, ואין לנו המון דברים אחרים. למרות זאת, מדוחות כספיים שהגיעו לידינו, ניתן לראות שמי שמממן בין השאר את הארגון הם קרנות של ממשלת גרמניה. כן, אנחנו לא הספקנו להשלים את המימון. אולי אתה תספר לנו על אל מי למעשה עומד מאחורי הארגון הזה ומי מממן אותו. כן, אז למעשה מי שכרגע המובילים שלו זה אלון ליגרין, שהוא עומד כרגע בראש הארגון. אדם בעל עמדות שמאל קיצוניות, השתתף בעדויות של ארגון שוברים שתיקה, השתתף בהפגנות בנעילין שם מול חיילי צבא הגנה לישראל. אורי ולטמן שהתמודד דרך סיעת חדש כמו שראינו בתחקיר. מבחינת הגופים המממנים, הקרן החדשה העבירה 102 אלף דולר בשנת 2018 לארגון הזה. קרן רוזה לוקסמבורג, שהיא קרן שממומנת על ידי ממשלת גרמניה בין היתר, העבירה גם סכום של כ-150 אלף שקלים בשנת 2012. מדובר על קרנות זרות, שכאן באמת הארגון עומדים ביחד היה מחויב להעביר את הדיווח הזה. כשחייבים להגיד על אלה, שיטות העבודה הללו מוכרות לנו, כלומר הניסיון הזה של ארגון בעל אג'נדה פוליטית להשתלט על מחאות חברתיות כאלה ואחרות, זה מה שחשוב להדגיש. אנחנו מכירים את המתודה הזאת. בדיוק, חשוב באמת להדגיש את זה, כי בסופו של דבר ארגון פוליטי זה לא משהו שהוא חדש במדינת ישראל, ובטח לא גם ארגונים שמאלנים, שמה לעשות זה לגיטימי במדינה דמוקרטית. מה שחשוב להסביר, שיטת הפעולה ודפוס הפעולה דומה וזהה. מגיעים ומנצלים את מצוקתם החברתית, הכלכלית, של אותם מפגינים, אם זה מחאת מחאת התיירות, אז מגיעים עם שלטים, עומדים ביחד, ובעברית, באנגלית, בעברית ובערבית, ועל זה בעצם מתלבשים. מגיעים מחאת האמנים,
מפגינים ביחד איתם, מחאת יוצאי אתיופיה, מפגינים ביחד איתם. כששמענו את הדברים שאומר אותו מנכ"ל הארגון בכתבה, הוא אומר, אנחנו רוצים לשחרר את העם הפלסטיני, מה לשחרור העם הפלסטיני ולמחאת התיירות. אז הדבר הזה באמת מדובר פה על חתרנות, הם בעצם מנסים לקחת את הסיפורים האישיים, בעצם המצוקות והמחאות שהם חודרים אליהם, וככה למעשה בעצם להכיל איזושהי אידיאולוגיה. אומרים, אנחנו תנועה הוליסטית. זאת אומרת שאנחנו, יחד עם זה שאנחנו נאבקים בסוגיות כלכליות חברתיות, אנחנו גם מכניסים את ענייני הסיפוח. הארגון הזה הפגין בעד מחבלים בכלא קציעות זמן קצר לאחר שנדקר שם אסיר, והם היו חלק מאותם אנשים שתדלקו את המחאה לימה של יוצאי אתיופיה. כנגד זה הייתה פנייה ליועץ המשפטי לממשלה לפתוח כנגדם בחקירה על הדבר הזה, בעצם על המרדה אלימה. הדברים האלה הם פשוט חתרנות ובמטרה להפיל את שלטון וממשלת הימין וודאי להכשיל את תוכנית החלת הריבונות. אז בואו באמת נקריא את התגובה שקיבלנו מיורי ולטמן, חבר הנהגת עומדים ביחד. הוא מסר, מאות אלפי אנשים לא יודעים איך לגמור את החודש, אבל במקום להביא פתרונות, המנותקים שבשלטון שולחים את ארגוני הריגול וערוץ התעמולה שלהם לפרסם שקרים, כי הם בלחץ מהמחאה של המובטלים והעצמאים. הטענות המובאות בכתבה הן ניסיונות שפלים להשחיר את המחאה תוך סילוף, פיזור שקרים, הסתה והוצאת דבריי מהקשרם. אמרתי ב-2012 שהממשלה בישראל היא סרבנית שלום, וגם עכשיו אנחנו רואים איך הממשלה מעדיפה לקדם סיפוח חד צדדי שיפגע בכולנו, ושרוב הציבור לא תומך בו במקום לדאוג לנפגעי הקורונה. המשבר הכלכלי הוא נושא פוליטי שמעסיק את כל הציבור, אבל כנראה שלא מעסיק את המנותקים שבממשלה ואת שליחיהם בערוץ 20. אני יחד עם אלפי חבריי מתנועת עומדים ביחד גאה להיות חלק מהמחאה שדורשת מהממשלה ביטחון כלכלי לכולנו. כאמור, הוא מדבר שם על המחאות המוצדקות האלה, כשאנחנו רואים את אותם התדרוכים הלל שהוא עורך לפעילים, ואומר שם את האג'נדה האמיתית, הדאגה לרווחתם של הפלסטינים. בתגובתו הוא לא מדייק, כי מה שאנחנו ראינו בכתבה על החמאס, הוא פשוט אומר שממשלת ישראל או מדינת ישראל גרועה מחמאס, אוקיי? הוא לא רק שהוא משווה, הוא גם אומר גרועה. זה באמת קטע שיש לנו כחלק מהסרטון. ובאמת, כמו שאת אומרת, ההצטרפות לאותה מחאות, למשל לבד סוחרי השוק, יש באמת קטע שלו נועם ומדבר מדם ליבו, ובקהל עומדים אותם, עומדים ביחד עם אותם שלטים בעברית ובערבית, ולמעשה הם כאילו מצטרפים למחאה שלו, אבל הם יכולים בעצם לציין, הנה גם ועד סוחרי השוק שאומר, אני הצבעתי מאכל, ופעם הבא לא בטוח שאני אצביע שוב פעם מאכל, הוא בעצם ביחד עם עומדים ביחד. ואז כשהם מגיעים ומנסים להצטרף לעוד מחאות, אומרים, הנה תסתכל, הוא למשל מצביע ימין והוא כן. ביחד איתנו, אז בואו גם אתם תהיו איתנו, אנשים שהם חלק מהמפלגה הקומוניסטית במדינת ישראל. וכדאי גם לציין שהשיטה הזו של להצטרף למחאות חברתיות גם עוזרת בסופו של יום להביא את אותו הכסף המיוחל מאירופה. הלל, תודה רבה לך על התחקיר הזה, תודה. השבק הודיע היום על חשיפת ניסיון של חיזבאללה לגייס ערביות ישראליות מהגליל. בתחילת החודש נחקרו שתי תושבות מג'דל קרום שנפגשו עם עיתונאית מלבנון שניסתה לגייס אותן. העיתונאית בירות חמוד היא ישראלית לשעבר שעברה להתגורר בלבנון ב-2013. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, מה אנחנו יודעים על המקרה הזה? כן, ליטל, שוב מתבררת העובדה עד כמה חיזבאללה מנסה לטעת שורשים כאן בשטח מדינת ישראל, ועד כמה השקט משני הכיוונים הוא שקט מתאים. היום אחר הצהריים מתבררת עובדה ששירות הביטחון הכללי מצליח לעלות על עקבותיהם שזוג תושבי מג'דל כרום לשעבר, עיירה ליד כרמיאל, שעקרו לפני כמה וכמה שנים לבירות, שם במסגרת עבודה עיתונאית הם מנסים לגייס סוכנים שיעבדו עבור החיזבאללה כאן בישראל. השיטה שלהם היא פשוטה, הם מכירים הרי את התושבים הערביים, מכירים את תושבי האזור הזה, ומדי פעם בפעם הם מזמינים כביכול לצורך כתבות עיתונויות כאלו ואחרות במקומות שונים, אזרחים כאלו ואחרים ישראלים. אחת מהפגישות הייתה בטורקיה למשל. שירות הביטחון הכללי כבר לפני 6 שנים חשד באותה אישה, בירות אגב שמה, כמה סמלי הדבר, והוא עקב אחריה לאורך כל השנים. בסופו של דבר מתבררת העובדה שהם אכן מנסים בכל העת הזאת, בכל הדרכים שלהם, כביכול בשיטות תמימות, שיטות עיתונאיות, לגייס סוכנים. לאחרונה גם קיים סוכן של שירות הביטחון הכללי שיחה עם בעלה של האישה הזאת, ובה הוא מזהיר אותם, אנחנו יודעים עליכם, הנה בואו תשמעו קטע מהשיחה. אני מזהיר אותך, אני
بقول لك مين انا؟ انا من الجماعه اللي قعدوا مع مرتك ب 2013 في عكا في اسرائيل. مين انا الجماعه؟ من الامن. انا بس بدي اودي لك رساله، بدي اياك تفهم شو عشان كل شيء يكون واضح. احنا كل على انتم خايفين صارين اكثر من اللازم عم تتوهم. اوكي وثانيه نسلم على سلم على مديركم في حزب الله. عمين على مديركم في حزب الله وبالمستقبل القريب عنده اكم مفاجات منا والله ولا غير حبيب. אז הנה אפשר לראות ולשמוע מן הקטע הזה עד כמה הניסיונות גוברים מצד החיזבאללה, לא רק מנהרות מתחת לקרקע ולא רק ניסיונות לפגוע בנו מצורת טילים מדויקים כאלה ואחרים, גם הניסיונות הללו לא צלח, האירוע הזה כרגע מאחורינו, אבל בוודאי ובוודאי שיש עוד אירועים אחרים בגזרה הזאת שבין ישראל, לבנון וחיזבאללה בתווך. תודה רבה לך קובי, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט הביע היום את התנגדותו בפני ועדת ההיתרים לאשר לראש הממשלה בנימין נתניהו קבלת תרומה ממקורבו למימון ההוצאות המשפטיות שלו. זו הפעם הראשונה בה נדרש היועץ להתייחס לגופה של בקשת ראש הממשלה לרבות הסכום 10 מיליון שקלים שאותו לדבריו לא ניתן לאשר. מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז מנדלבליט רואה בזה למעשה טובת הנאה. טוב, תראי, זה שהוא... כמי שקיבל את ההחלטה שום, ובעצם כעת לא מאפשר לו את המימון, אותו משפט, זה דבר שהוא באמת מקומם כשלעצמו. אבל אני רוצה להוסיף לכך עוד דבר. אומר היועץ המשפטי לממשלה שההיכרות בין איש העסקים סיקר פרפליט לנתניהו החלה בשלהי כהונתו של נתניהו בקדנציה הראשונה, ולכן כביכול המתנה ניתנת בשל אותו איש ציבור, כי הקשר הוא מאז ואילך. אני רוצה להגיד שהיועץ הוא מטעה, משום שההיכרות החלה אחרי שברק נכנס להיות ראש ממשלה במקומו. זאת אומרת, הכיר את נתניהו כשנתניהו היה במדבר הפוליטי, הוא היה חברו שנים רבות, להמשיך להיות חברו גם בכהונתו בהמשך. כן. כשבמקביל יוסי, מקורבי נתניהו תוקפים בתגובה את מנדלבליט ואומרים, ככל שנחשפים מעשיו הפסולים של היועמ"ש בקלטות שהוא מסתיר מהציבור, כך הוא מעצים את הרדיפה השערורייתית שלו נגד ראש הממשלה נתניהו והימין, כך לדבריהם. בהחלט, אני גם ראיתי ציוץ של השר אוחנה, והוא צודק פה. שהיועמ"ש ממשיך לפגוע במראית פני הצדק ומקשה על מימון הגנת ראש הממשלה. אני רוצה להעיר עוד הערה אחת. בעצם ראש הממשלה נתניהו הוא מופלה לרעה פעמיים ביחס לכל אזרח אחר מן השורה שהיה צריך לעמוד מול אישומים כאלו. פעם אחת לא היו מגישים בכלל אישום על סיקור תקשורתי אוהד על אדם שהוא אזרח מן השורה, ופעם שנייה אזרח מן השורה יכול להשיג מימון ולזכור את שירותיהם של פרקליטים מן השורה הראשונה, ולהתמודד עם מה שהמדינה הכינה פה בעלות של 250 מיליארד שקלים. ובעצם היועמ"ש מבקש לטרפד את זה, ולחזק את האפשרות שהוא ישיג הרשעה בבית המשפט נגד נתניהו. כן. ומילה אחרונה, אם יושב לי, מילה אחרונה. כן. היועמ"ש הוא לא זה שקובע. בהתאם לחוק, ועדת ההיתרים בראשות השופטת מוניץ, היא זו שצריכה לקבל את ההחלטה. ולכן הוא רק הגיש את חוות דעתו, ואני חושב שהוא היה צריך להודיע שהוא פוסל את עצמו בשל אותה ניגוד עניינים שהוא נמצא בו. הדברים ברורים. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. בבקשה.
24 שעות כאמור להכרעה בעניין החלת הריבונות הישראלית, וברשות הפלסטינית מאיצים את התהליך להכרזה על מדינה פלסטינית, לצד האיומים של אבו מאזן שמאיים בהתפטרותו. ברוך ידיד, אנחנו חוזרים אליך ולכותרת המעניינת שאתה מביא אלינו כאן מתחילת המהדורה. בוא תנסה להסביר לנו איך האיום של אבו מאזן בפירוק הרשות הפלסטינית מסתדר עם ההאצה שלהם בדרך להכרה או להכרזה חד צדדית על מדינה פלסטינית. הגורם הפלסטיני הבכיר שדיווח על הדברים שהבאנו כאן, למעשה מסביר את ההיגיון הפלסטיני, והוא אומר את הדברים הבאים. אם יתברר לנו שאחיזתנו ברשות היא אבן נגף בפני המאבק שלנו נגד הסיפוח, נסיר את אבן הנגף הזו. בהיגיון הפלסטיני, אי תלות ברשות הפלסטינית יאפשר לרשות או להנהגה הפלסטינית, יש לומר, להכריז על המדינה הפלסטינית באופן עצמאי. זו כמובן, כמו שאמר סבא בריקת, תהיה מדינה תחת כיבוש, ולכן היא זכאית להגנה בינלאומית. זאת לא בהכרח מדינה שיכולה לתפקד, משום שהיא חסרה את הכלים, היא מצפה פה למעורבות בינלאומית. אבל איך באמת ההכרזה שלו לחזור לימי אשף מתכתב עם השאיפה שלהם להכריז על מדינה? ההיגיון הוא בכך שהם ינסו להטיל על ישראל שלושה נטלים. האחד, להתמודד עם תדמית האפרטהייד שהם מנסים לטפח, שתיים, אל מול האיום הדמוגרפי, והבכיר חוזר ומדבר על זה, ושלוש, וזה המרכזי, לגבות מישראל מחיר כלכלי כבד מאוד עבור חזרתה להיות כובש, על פי אמנת ג'נבה בעניין זה. צריך לומר שהרשות פועלת בעוד מישור, כמו שדיברנו בשבוע שעבר, הרשות הפלסטינית הודיעה ביממה האחרונה על נכונות למסע ומתן ישיר מול ישראל, במסגרת תוכנית שיש בה משטרה פלסטינית חזקה, עם עונה מפורזת מנשק, אבל כמובן שזה תנאי מותנה בהסרת אותה איום שנקרא עסקת המאה. צריך לומר שכל התסבוכת הפלסטינית הזאת מתרחשת כאשר הפלסטינים נמצאים בנקודה מאוד מאוד קשה מבחינת מצבור הבעיות הפנימיות. כן. הם מתמודדים עם רחוב אדיש. סקרים שהתפרסמו באחרונה מדברים על 58% שקוראים לאבו מאזן להתפטר, 81% שאומרים שהרשות מושחתת, מאבקי הכוח ברשות שוב צפים מעל פני השטח, לא ניכנס לפירוט, אבל קבוצות כוח שונות, כאלו שקרובים לאבו מאזן מול כאלו שמנסים להיכנס בדלת, משבר המשכורות, צריך לומר, יש כסף ברשות הפלסטינית, שר האוצר הפלסטיני אמר את זה בישיבה סגורה, מרבית ההנהגה סבורים שיש לשלם את הכסף, אבל מספר מהמקורבים של אבו מאזן מצליחים למעשה להשתלט על סדר היום הפלסטיני, ולא נשכח שבסוף בסוף החמאס מאתגרת את הרשות הפלסטינית. כן. בחר הראשון השביעי, אפשר לומר שבשנתיים האחרונות שהוא היה, נזכיר, תאריך היעד של ראש הממשלה נתניהו, הוא יצוין בתהלוכות ברמאללה, בתהלוכות בעזה, אבל אנחנו, מבלי להתייחס דווקא לראשון או לתאריך קצת יותר רחוק מאיתנו, היחסים בין ישראל לפלסטינים מגיעים לקצה, וייתכן שאנחנו נמצאים לקראת מפנה. חשוב לומר, הרשות עדיין לא מתחייבת מול חמאס לתאום במאבק אסטרטגי משותף. דבר נוסף שאני שומע מרמאללה, ברשות הפלסטינית עדיין ממתינים לנובמבר, הבחירות בארצות הברית עלולות להוריד את כל המתח הזה מחדש. אין ספק. ברוך ידיד, תודה רבה לך על הסיפור הזה, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, מיד אחריה אני אהיה עם התמונות מהתרגיל הגדול של צה"ל בגבול הצפון, וגם עם הפגיעה של הקורונה בעמותות השונות ובבעלי מוגבלויות בפרט. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו. כחלק מההיערכות הצבאית לאיומים בגבול הצפון, צה"ל מתרגל בימים אלו לחימה מתוגברת בשטח תוך תרגול כל האיומים והתרחישים. קובי פינקלר, אתה התלווית אליהם היום. קובי. כן, אנחנו כאן בצאלים, מתאר צפוני, וכאשר מדברים על מוכנות למלחמה בלבנון, סוריה, חיזבאללה, הרי המוכנות נעשית כאן. כפר לבנוני שנבנה כאן אחד לאחד עם כל המרכיבים שלו, עם כל היכולות שלו, עם כל הסמטאות. תכף נצא כאן בעקבות הטנקים שיצאו לשעות במרחבי הכפר עם כל הפעילות, אש מסביב, והמשימה המקרית היא להגיע בסופו של דבר לניצחון כמה שיותר מהר. כאן מאחוריי בתוך מבנה שהוקם, דימוי של כפר לבנוני לכל סוגיו,
והממפי כאן שמלווה אותנו שר, תרף יעלה על הטנק ויתחיל בפעילות. שר, מה צפוי לנו בתרגיל הזה כאן? אנחנו כאן היום נמצאים במחנה צאלים, שטח האש צאלים, כחלק מהאימון של החטיבה, החטיבה 188, שנמשך בחודשיים האחרונים. היום מה שתוכלו לראות כאן בתרגיל, תרגיל של מחלקה, מחלקת טנקים, בפלוגה שלי, שהולך לבצע ממש מה שהולך לבצע בלחימה, גם התקדמות בתוך שטח בנוי, כיבוש, מרחבים של אויב, שהשטח פה במרחב מדמים סך הכל בצורה טובה את האתגרים האלה. תרגיל עם אש, עם ירי פגזים, כל מה שצריך בשביל לנצח את האויב. עכשיו הכל מסביב שקט, אין לך שום אויב. מה יגרום לך ולחיילים שלך להרגיש שיש כאן אויב שקוראים לו חיזבאללה בשטח? א', בתרגילים אנחנו שמים דימוי אויב שמדמה להם את איך שהאויב נראה ומתנהג. מציבים מטרות בהתאם גם כן למיקומי האויב והיכולות שלו. ובסוף גם כל המעטפת של איזה פקודה הוא מקבל, זמנים וסיטואציות קרביות, מדמות לחיילים, גם פה בצאלים, במקום השכוח הזה, את לבנון. כן, כאמור, התרגיל הזה נערך מוקדם יותר היום. עכשיו אנחנו עם העניין הבא. משבר הקורונה פגע קשות בעמותות בכל רחבי הארץ שניזונות מתרומות. עמותת אתגרים מסייעת לאלפי אנשים וילדים בעלי מוגבלות לעסוק בפעילות ספורט אתגרי. ובשל המשבר גם פעילות העמותה נפגעה, וכעת הם פונים לעזרת הציבור כדי להמשיך ולהתקיים. מצטרף אלינו אבנר בלקנאי, מנכ"ל אתגרים. שלום, ערב טוב. שלום. אז ספר לנו קודם על העמותה ועל הפעילות שלה. העמותה חוגגת חצי יובל, ובעצם באמצעות הכלי האתגרי, שזה 12 ענפי ספורט שונים, אנחנו מקיימים שילקום, שילוב והעצמה לאוכלוסיות צרכים מיוחדים, שמשתתפים ביחד בפעילות הספורט שלנו. בפעילות יש גם אוכלוסיית צרכים מיוחדים וגם מתנדבים, ביחד הם יוצאים לבצע משימות שונות, חתירה, רכיבה, שיט, צלילה, סנפלינג, טיפוס, כל מיני דברים, שלנו אולי הדברים נראים נורא טריוויאליים ויומיומיים. כן. לחלק מאוכלוסיות הדברים האלה ממש ממש לא נמצא בסדר היום שלהם. בסל הדברים שהם עושים. וספר לנו באמת איך נראתה הפעילות של העמותה עכשיו בצל משבר הקורונה. בתקופת הסגר עצמו כמובן שכולנו גם הסתגרנו. אני רוצה לציין שאוכלוסיית הצרכים המיוחדים, הקושי שם הוא גדול יותר. מכיוון שגם ככה יש קושי לצאת החוצה, וכשרגע הכל סגור, אז יש הרבה יותר השפעה לאוכלוסיית הצרכים המיוחדים, אנשים עם קשיי קשב וריכוז, או תקשורת, או דברים מהסוג הזה, וכשרגע מתחילים לפתוח את החברה לפעילות, אנחנו ממש ממש זקוקים להוציא את האנשים האלה ביחד עם המתנדבים שלנו, על מנת להעצים אותם, להחזיר אותם לפעילות, להבריא אותם דרך פעילות בטבע, דבר שהוא לא טריוויאלי. שהוא לא טריוויאלי גם מכורח הנסיבות, כלומר אי אפשר להתקהל, אי אפשר להתגודד, וגם מהעובדה שיש לכם פחות תרומות בימים האלו? חד משמעית. אז תסביר לנו על זה. מצד אחד, אתגרים מפורסמת בחולצה הכתומה שלה, אז קראנו לזה תו כתום, ובנינו את כל המגבלות שבסוף כן יהיה אפשר לייצר את הפעילות, כי בסוף כן, אפשר בזוגות או בחמישיות, או בדברים אחרים שבסוף כן ניתן לבצע את הפעילות, אבל כן, בסוף הדבר הזה נשמח בעיקר על תרומות וממסד, נקרא לזה ממשלה ורשויות מקומיות. כמו בכל מקום, הדבר הזה נפגע בצורה משמעותית כתוצאה מהקורונה. הקורונה, ואתם בעצם מבקשים מאנשים לבוא ולתרום מה שהם יכולים לעמותה. ממש ככה, לצערנו הדבר הזה ממש פוגע באלפי ילדים ובוגרים עם צרכים מיוחדים, שממש משוועים לפעילות, רוצים לצאת החוצה, רוצים להרגיש מכולם, ואנחנו מתקשים לעשות את זה. כשאני חייבת בזמן הקצר שנותר לנו גם לשאול אותך מה מביא מפקד טייסת בעברו עם איתור מופת ממלחמת לבנון השנייה, להגיע לבחור דווקא להתעסק בעמותה שמסייעת לילדים בעלי מוגבלות? בקריירה הראשונה הייתי חלק מהחוליות החזקות של החברה, אבל בסוף החברה נמדדת בחוליות החלשות שלה. ובחרתי את הקריירה השנייה להיות חלק מאותם אנשים שנותנים ידיים מסביב לחוליות החלשות האלה, על מנת לייצר חוליות חזקות יותר, גם במקומות של אוכלוסיות המוחלשות, בין השאר אוכלוסיית הצרכים המיוחדים, וביחד לעשות חברה צודקת יותר, שוויונית יותר, טובה יותר לגדל בה את הילדים שלנו. וכל כך כיף לראות אנשים כמוך בזירות האלה. אבנר בלקנאי, תודה רבה לך. תודה ליטל. ומי שיכול שיתרום, תיכנסו לעמותת אתגרים לאתר. תודה ליטל.
אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, הוא ברבע לעשר, בועז גולן והאולפן הפתוח בשעה חדשה. המשך צפייה נעימה ולהתראות.